לך תמונות שהוא ממש 50 סנטימטר. והנה, ופה הוא מתחיל, אנחנו רואים שהוא ממש מתחיל לרדת, מנוע עובדת, אנחנו זזנו לגמרי, אתה רואה? כן. סידה, מזל שלנו פה אתה כבר מתמרן? פה לא, מה פתאום? אתה רק יכול להפעיל במצב כזה עם גנרטור אחד, רק אזימות אחד, אין לך באות רזק. אז מה עשית במצב הזה עכשיו? קודם כל הכנסתי, צעקתי בקשר לכולם, התעוררו, יש לנו התנגשות, לפני התנגשות, שהתעוררו. רצתי ישר קדימה, הפעלתי את מה שהיה אפשר, רק אחד, תסתכל. תסתכל, הוא מגיע שם על חצי מטר בסוף. באמת, הנה, זהו. כן, זהו. ואנחנו זזים איתו, ומזל שהוא דוחף אותנו, אחרת היה פשוט נכנס לכל הצד. הנה, וזהו. ופה הוא ברח, ונקרא כבר לנו את באו ליין. נשארנו רק על הספרינג אחד, והתחלנו גם תזוזה קדימה. בטח. קראת את החבר'ה. טוב שחבר'ה, טוב שדיווחתי להם לכולם, הם רצו ישר למקומות. לעמדות שלהם. כן, והספרינג הזה טיפה טיפה היו משחררים, ככה היו נעצרים, וכבר היה לי מנוע אחד עד שהפעלנו, כי כולם היו בקופי טיים.